לא שסתם כעיקר, אי אפשר להכיל על החידוש הנוסף של אפשר להפוך אותו שווה נושא של... אבל מאה זה לא חידוש, מאה זה תרי צריך המול תרום כדי להפקיע שם תרום לצריך מאה. על האפשר להפוך תרי צריך מאה כדי להפקיע אותו. אבל למה החנה בינו מינו צריך מאה? אם זה רק בגלל אפשר לסרטו אסור. למה אפשר לסרטו אסור של תרומה ישונה ממה שאנחנו? כתם כעיקר הוא חידוש. תסתכל בתנאים, הוא לא אומר את זה, הוא אומר זה כמו מין במינו, בדיוק פשוט. הוא לא אומר עכשיו תחומה יש לו דין חדה, כי הוא אומר כל מה שהוא לא טעם כעיקר. יש לו דין תחומו, וצייר מאה נגד התחומו בדין תחומו, וזה לא קשור לדם, זה לא קשור לאיסורים, ושהאיסורים זה דין תחומו. הוא לא אומר את זה, אתה רוצה לתראה את זה, תראה את זה. הוא אומר שכל מה שהוא לא מדין דין חדה, הוא כמו מין במינו. הוא אומר שהוא אמר את זה רק לתחומו, הוא אומר. למה רק לתחומו? בגלל שזה כמו מין במינו. ונראה לי, זה לא אמר רבי אלא בתחומו. הוא כיוצא בה, הוא בלבד בר שהוא בעינה. הוא אומר, וכיוון שנזו הרי הוא. רגע. הוא אומר, יש את זה במאה. זה אפל פי שבטל בהם תם התחומו, וכן לאורלה בכלי הכלם. אבל כל דבר שנמוע הוא בלול שאינו ניכר בעינה. ואינו צריך כי אם ביטול התם בלבד, כיוון שנוסף עליו כדי לבטל התם, האיסור שבו הכל מותר ואין אתם עשייה את האיסור, זה בטעם. אבל פה, באנשים האלו שקיבלו תם התרומו, כן? כן, הוא אומר את זה מפורש. הוא אומר, פה זה כמו מין במינו לרבי יהודו. זה כמו מין במינו של רבי יהודו. עכשיו, במין במינו ברבי יהודה, מה אומר הרב חיים? למה זה כמו מין במינו? בגלל שזה לא תלוי בטעם. זה לא תלוי בטעם. זה שאין ביטול. כל מה שלא תלוי בטעם. כל מה שתלוי בטעם, אז כל שלא תלוי בטעם, זה נעשה, זה לא תלוי בטעם. זה מה שמילים שאומרים. אז אומרים חנן, אבל הרב חיים אומרים שאומרים חנן, רק במין במינו, לא במין בעינו מינו. ככה אומר רב חיים. בגלל שזה בעין. והקם קלקה על החנן, לא מתפקד בכלל. אז למה אתה רוצה שהתם כעיקה של החנן של תחומה כן תתפקד? כי זה לא תלוי בטעם. מה? כי זה לא תלוי בטעם. עוד פעם, ומין במינו זה כן תלוי בטעם? לכן הוא מומחנן בזה. למה הוא מומחנן במין במינו? מין במינו זה תלוי בטעם כן או לא, אתה תענה לי. לא תלוי בטעם. לא תלוי בטעם. ולכן אומרים חנן. ולכן אומרים חנן, רגע. ולכן, ואם זה נופל בעין או מינו, מה קורה? מה קורה לבי רבריים? צריך כנגד הכל. לא! עוד פעם, רב חיים. רב חיים אומר, שאם זה נופל בעין או מינו, הכל מותר. רק לפי רבי יהודה, כשזה מדין בעין, מין במינו לבטל, אבל מדין חנן, אין חנן פה. רק בגלל שזה מין במינו. אבל אם זה נופל במין בעין או מינו, מה יהיה? אפילו אם אתה אומר חנן, מה יהיה? יהיה מותר, רק 60 בגלל האיסור המקורי, לא נגד החנן. בגלל שלא נאמר תם כעיקר בדין של בדין החדש שאפשר לעשות אותו הזאת, כן? תגיד אותו צורה, ביטי אותו צורה בתחומו, בדיוק אותו דבר. תרומה לא נאמר, לא תלוי בטעם, כמו מין במינו. אז זה נאמר חנן, ודאי, אני מסכים איתכם. עכשיו, אבל אותו דבר, התם, אין או מינו, ודאי שלא נגיד חנן. אפשר להגיד בתחומה זה שונה. חוץ אם אתה רוצה להגיד מה שאתה אומר, אבל זה משהו אחר לגמרי, הוא לא אומר את זה. תגיד שזה דין חדש בתחומו, שתחומה זה לא כמו שהאיסורים, זה לא מה שהוא אומר. טוב, זה הקושיה השנייה. הקושיה הראשונה היא גם קושיה בו מסתיק. הקושיה הראשונה היא קושיה בו מסתיק. ערב חיים יקרא את הגמור. עכשיו זה מין בעינו מינו, זה כל דין של צלק. כל דין של צלק זה מין בעינו מינו. איך הוא יקרא את הגמור? או, האשכול, באמת זה הקושיה שלנו, זה הקושיה של האשכול. האשכול שואל את זה על הרי. משמע שהאשכול יגיד כמו רב חיים, הוא הבין שבמין בעינו מינו הרייבד לא יגיד חנן, דווקא במין במינו יגיד חנן. הרמב"ן אומר, לא, גם כלפי אחרים גם אומרים חנן, כלפי עינו מינו אומרים חנן. זאת אומרת שאפילו אם צריך מין במינו כדי להגיע לדין של חנן, אבל אחרי שיש חנן, במין במינוי, אז צריך כלפי אינו מינו זה נעשה חנן, לא כמו הרב חיים, בכלל לא כמו הרב חיים. או. עכשיו,
אז חוזרים על העיקר השאלה. מה הקשר בין מין ומין אחרי כל הבעיות שלנו? יש לנו המון קושות, כן? אפשר לעזור לקושות. מה הקושה הראשונה ששאלנו? מה הקשר בין מין ומין וכן הלאה? שכולם שואלים. קושה שנייה, מה פשט ברידבו? שאם הבלוע הוא מינו בתור מינו, ובלוע הוא איסור בתור חצירת של אתר, בגלל ששתיהם יוצאים, גם המינו של אתר והמינו של איסור, זה לא נקרא מינו כלפי אחרות. אפילו של כלפי אחת. מה זאת אומרת? אם זה איסור בעין, אין שום הסבר לזה. שאלו יש הקושה של שתי הקושה של הרב חיים. ששאלנו. כן? זה השאלות שיש לנו. עכשיו, בואו נחשוב רק רגע. מה אמרנו, מה הפשט במין במינו לא בתם? משהו נושא כללי. אז ראיתי שתי דרכים, ואני רוצה להוסיף שלישי, שלפי הדרך הזה, אולי הכל יהיה מתורת. זה התפקיד שאם שאלנו 13 דקות לעצור. יש תירוץ שכולם אומרים, במין במינו לא בטל, כמו הרב חיים אומר, כמו האשכול הבין, כמו הרבה ישנים גם הבין, אבל הרב חיים בעיקר, שזה הפשט שהמינו נשאר בעין, בוא נגיד ככה. מה זאת אומרת, הפשיט, מין במינו לא בטל, שבמין במינו, לא נאמר ביטול, אם לא נאמר ביטול, אז האיסור נחשב בעין, אז אסור. עכשיו, למה אסור לאכול את זה? משום, כמו כאשתו יסוד שאומר, כבוא כמרצה, מרצה לא. אחרי שאין ביטול, אז אין רוב, אם אין רוב, אין שום כלל של התורה, אז הכל נחשב קבוע כמרצה, מרצה לא. אז יש פה אולי ספק דאורייתא לאכול את זה, לא יודע, נגדיר את זה. שאם נגיד יש ליטר של חלב, שנופל במיליון ליטר של... למה זה להגיע לכמרצה מרצה דמי? פשוט. חצי שיעור. האיסור לא יודע הכל. אבל למה אתה לא אומר, הולך אחרי הרוב? למה אתה לא אומר, הולך אחרי הרוב? אל תבטל אותו, אבל אתה לא יכול, אני עכשיו לקחתי הליטר הקשה. למה, בכל משהו יש גם האיסור. אז יש שתי... זה מעורה בכל הליטר. זה תלוי בלך ולך ולך. כזה מיליארדים, זה נקרא שנקרא, אוקיי. יכול להיות, אני מסכים איתכם. יש שתי אפשרויות, או אתה אומר שבגלל שהכל, אבל לפי רעשי גם ביבש ביביש אומרים במינו, אז הפשוט שלכם ברעשי לא יהיה טוב. רעשי אומר שגם רבי יהודה אומר שביבש ביביש אומרים במינו לבטל, לא כמו תאיצלס, ורבי יהודה שלנו הוא רב יפה. לפי רעשי זה לא בגלל זה, אז למה אני אומר, הולך אחרי הרוב, כל אחד שלנו הולך אחרי הרוב, פה זה לא מרוע. אז אפשר להגיד מה שאתה אומרים בתאיצלס, בגלל שיש חצי שיעור. העדין שקבוע זה דווקא ביבש ביביש. כן, או זה או זה. אז מה נגיד? נגיד או מדין, כמו שאתם אומרים, שזה מעורב, אז יש חצי שיעור. צריך להגיע שיש פה איסור דאורייתא בחצי שיעור בתערובת, שזה מחלוקת גדולה. למה צריך כנגד כולם? לא, בלי להגיד חנן עכשיו. אני לא אומר חנן, אני אומר, למה, מה הפשט במין במינו לא בטל? האם זה הפשט שנחשב בעין? זה נשאר בעין. אז בגלל שזה נשאר בעין... או, כמו יש לה כישור, עכשיו יש חצי שיעור, לא מן התורה, זה בעיה. או שנגיד, לא, זה לא בגלל שזה, לא, בעין, או בגלל שזה מורחב, או נגיד שזה קבוע כמרצה מרצות דומי. כן, לא, זאת אומרת שזה קבוע כמרצה מרצות דומי. אז זה סופר כל הזמן, אין פה ביטול, אנחנו חושבים כל הזמן שהרום, אין פה ביטול פה. אז אם אין פה ביטול, כל חלק שאני לוקח הוא סופר דורייסה. אז עשו מגיד סופר דורייסה לאכול את זה. טוב, זה... אפשר להגיד בפש? גם בלך. כל דבר אולי אני נוגע פה בחלש. מה? אין שישים, אין שום דבר. הוא נשמעים. אם זה קורה לא בין, לא רב לו. גם אין לך, אתה אומר כבוד. כן, הוא כן. טוב. אני מסכים, זה לא מה שאנחנו רוצים לומר. אבל יש ודאי דרך כזה שסובר שמין במין הוא לא בטל, בגלל שהוא נחשב בעין. אבל יש המון תקושות, ראינו את תקושות. אם זה בעין, אני לא מבין בכלל את הריטבו. לא מבין, אם זה הפשט במין במין הוא לא בטל, אני לא מבין את הריטבו בכלל. מה קרה בגלל שהבלוע בתור הוא בעין, ובמין הוא בעין. עכשיו הוא יוצא בתערובת השלישית ועם עוד משהו אחר, וזה זה לא, זה כן בטל פתאום. הוא בעין. מה אכפת לי שהוא יוצא עם משהו אחר? כל הדין של בעין זה שהוא לא מעורים משהו אחר. אבל הוא לא מעורה, הוא כן מעורה, אז מה? לא, לא, זה לא פגשת בו, זה כתוב במאור אבלוי. הכל מינו. לא, אבל תל דין של מין במינו לא בטל, זה כל עוד שהמינו של האיסור ב... הוא נמצא במינו של היתר, אבל בלי גורם זה. סיבה לא לבטל. הכל מינו, הכל מינו. יש לך בשר נבלה,
שנכנס בבשר כשר. לא סיבה. כן? הוא בטל או לא בטל שם? תעני לי. עכשיו, הוא בטל או לא בטל? הוא לא בטל. עכשיו, פס שנייה, אתה מבשר את זה וזה, השתי הטעמים יוצאים בגדרה שזה גם רק בשר. אם הוא בן, הוא בן, אין פה כתוב. אבל אין את הכוסו. גזרת הכתוב שלו, אין ביטול. הגזרת הכתוב והעורב לא, שאני מכיר אותו. אם זה מעורב, לא מכיר אותו. יש לי את הכוסו, לא מכיר אותו. אתה עולה כל רבי יהודה, מה שאתה אומר. רבי יהודה אומר שמין במין אתה לא מכיר אותו וזה אין ביטול. לא, והעורב לא כתוב שאני כן מכיר אותו. אני זורק אמן לאלף גויים, וזה נקרא שרקתי חצי יהודי. זה בקבוע קצר, זה נעמי. אני משווה, אבל הרב אמר קבוע. לא, עכשיו אני אומר לך, הסיבה בעין. אם זה בעין, אם השר הוא בעין, כל השרות האלה אני לא מבין. אה, לא, אני לא יודע אם אני קצת קבוע. לא, לא, בעין, בעין. לא, בעין, בעין. או, יש פסט שני, שהוא קצת קבוע, ככה אני מסביר. הפלייסי אומר שהכל נעשה לאיסור. הוא ממש, הוא חושב שזה דבר אחד. מין במין לא בטל, וחלן זה דבר אחד. מה אפשר לזה? אז חשבתי להגיד ככה בפלייסי. יש שם הגאות. עכשיו בן יושלמה הכהן, שאומר, לא, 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 לא ראינו כזה דבר שהוא לוקה על כל כזיים. משמע שהוא הבין שהפלייסי אומר שהוא כן לוקה על כל כזיים. מה פתאום? אז אולי פה ספרה הוא ככה. רבי יהודו ורבן יש מחלוקת יסודית. מה הקשר בין השם איסור לחומר של האיסור? בגלל שיש לי חתיכת חזיר או חתיכת בכבלה, אסור לאכול אותה, כן? מה הקשר בין האיסור לחומר? האם זה האיסור הוא פירוש של החומר? זאת אומרת שזה אסור בגלל שזה אסור? למה דינו אסור בגלל שזה אסור? אתה רוצה ממני? זה אסור, זה אסור. עכשיו אני חושב שרבנן ככה, לפי הפלייסי אני שואל, זה לא זה מה שאומר, זה פירוש שאני עושה על פלייסי. אז לפי רבנן זה הפשט. בגלל זה גם רבנן סוברים שגם בדינים זה מין בינו מינו. הר"ן אומר בנ"ב בני דורים, שרבנן סוברים שגם במין במינו יש ביטול ברוב, לפי רבנן, אפילו הם, הם מסכימים עם הספרה שמין במינו אין ביטול. אבל בגלל שהם חלוקים בדיניהם, זה מספיק מין בינו מינו כדי שיהיה ביטול. אז אם אתה אומר שהדין הוא המשך, תוצאה של המציאות של הביטול, של האיסור, סליחה, אז אפשר להגיד שיש לך פה שינוי, יש פה תוצאה איסור, תוצאה איתה, זה שתי איסורים, איסור ויתר, זה שתי מהות. שונים שאחד מבטא את השני, השוני של הדין מספיק כדי להיות מין בעינו מין או בדין כדי לבטל. אבל אם אתה אומר שרבי יהודה סובר שזה לא ככה, האיסור הוא לא קשור ביטול המציאות. האיסור הוא לא הפירוש של המציאות. איסור זה דין, דין שחל על האיסור. הוא לא בגלל שזה אסור שזה אסור. בסיטואציה א', זה אסור כמו אשת סיפורים. אשת להבדיק רק כדי לשמוע את האוזניים. אשת איש היא לא חפצה לאיסורי. היא אסורה לכל העולם כולו, היא מותרת למעלה. זאת אומרת, הסיטואציה עושה, אבל זה לא איש שאסורה, זה ג'ין. אז אם זה ככה, אולי זה הפשט בפרסי, שאם המציאות נתערבה ביחד, ואין פה ביטול, לבן, לבן לא מבטל לבן, כמו אומר הר"ן, אז המציאות, אז הג'ין הזה, הוא יותר דק מהמציאות, והוא נשאר. והוא גודל עם המציאות, לא אכפת לי, אם המציאות, אם הדין הוא התוצאה של המציאות, אז אי אפשר להגיד שההיתר נהפך לאיסור. האיסור הוא איסור, וההיתר הוא ישירבו, בסדר, אבל אתה לא יכול להפוך את ה... באיזה מעשה קוסם אתה עושה שההיתר נהפך לאיסור. מה קרה? ההיתר זה ההיתר, האיסור זה איסור, אז זה יתערבו, אז אסור לאכול בגלל שיש פה איסור. אבל אם אתה אומר שהדין הוא לא קשור למציאות של האיסור, הוא דין שרופף על החתיכה. אם אין ביטול ויש התערבות של הבצר, של ההיתר והאיסור, ועכשיו זה גודל גודל, ואין ביטול, אז זה נהיה חפצה אחד, אז הדין שהיה על 10%, עכשיו הוא על 20%, 30%, הדין נשאר, ומי שאוכל כל כזה, זה לא כן. למה שאני אוכל גם על היתר? אם אתה אומר שהאיסור זה דין שחל על סיטואציה אחת, ואתה, זה שלב אחד, ושלב שני אתה אומר שיש פה אין ביטול, והכל מתערב ונהיה אחד, אז אין שום סיבה להפקיע את שם האיסור. אבל זה נשאר רק על האיסור, אין פשוט גם על האיסור. אין פה ביטול, עוד פעם, תחשוב, אם אין ביטול... אבל זה לא הכל. לא, לא צריך לשאול, לא,
שעכשיו זה שם אחד שלנו, כמו שאומר, אחרי שאומר שם, ההבדל הוא כאן שם הישראל. אז הכל עכשיו, במציאות זה אחד. במציאות זה אחד. אז הדין חל על המציאות שהיה. אני עושה של חידוש גדול, בגלל זה אני לא רוצה להגיד את זה. למה שזה יכול להראית? מה? למה שזה יכול להראית? הדין של רשת פרק פה, למה אני אצל גם אחד? הדין של האיסור חל על ההתלך, בגלל שההתלך והאיסור נעשו חסה אחד. אז כשרופא באיסור חל גם, אם האיסור היה, אם האיסור היה... אני לא יכול להבדיל אותם, עוד פעם, אתה חושב, אתה חושב בדיבור המציאות. אם אתה חושב בדיבור, אתה זורק. זה מה שסובר בעין. אבל אם אתה זורק שיש חילוק, ניתוק בין המציאות והדין. אז עכשיו, רגע, זה לא שאני אומר שאין ביטוי. בכלל ובכלל. אני מדבר במציאות, לא בדיוק. מה זאת אומרת במציאות שאין ביטוי? מה זאת אומרת שבמציאות אין ביטוי? שההתחלה התחלת, והתחלה הבאת הוא חלב אחד. אז עכשיו הדינים שחופפים, הם נשארים, אבל למה אתה רוצה שם? הדין זה לא חופף. התורה אמרה לא לאכול נבלה, נבלה זה מי שתראו. התורה לא אמרה לא תאכל דבר שהוא... התורה אמרה לא לאכול נבלה. אני מסכים. עכשיו, הנבלה הוא רק... נבלה הוא דבר מציאותי. אי אפשר להגיד שהדין הוא לא מתייחס למציאות. מי אמר? דין הוא לא מושג מלוביתי. לא, אז התורה אל תאכל נבלה. אני אומר, שכמו לא פקע איסור. אחרי ששם, כמו שאמרנו... לא פקע, דבר חדש. לא דבר חדש. כל איסורים הוא שהתורה אמרה, אל תאכל את זה. עכשיו, למה אל תאכל? העזרה הוא על הגב, לא לאחר. זה לא מצד העזרה. אחרי זה לא, זה שום דבר. אל תאכל את זה. עכשיו, אם אתה אומר, אין ביטול, במין במינו, אז זה יכול לגדול, לא אכפת לי. אבל אל תאכל את זה, זה נשאר. אל תאכל נשאר. אז במילים אחרות... אז זה גודל בגללו, במין במינו. אז במילים אחרות, מה שכל הסורי טרף על הגב. בדיוק. כן, בלי, אז ככה הפלסי יגיד את הפסק שלו. זה חידוש, זה צירוץ יפה. זה צירוץ יפה, אלא שזה חידוש מחודש מאוד. זה מחודש מאוד מאוד מאוד. אתה מבין את הספר שלך, אני חושב, הספר של הפלסי הוא כך. הספר של הפלסי הוא כך, אני חושב שאם אתה אומר שהאיסור כל הזמן לא נאמר כתוצאה של המציאות, אלא שהיא בסיטואציה של מציאות א', יש דינים שחלים. אז אם זה כבר חל, ואין ביטול במין במינוי, אז אם הדין הוא לא התוצאה של המציאות, אלא דין שנאמר על המציאות, שהמציאות הזה גודל בגלל שאין ביטול, לא אכפת לי, היסטוריה נשאר. זה הפלסי, זה חידוש גדול מאוד. אפשר להגיד צפה אחר לגמרי. קודם כל, שאלנו, נתפלל במנחה, נתפלל עוד 15 דקות ונתפלל ב-4. האשכול אמר, הוא למד שזה פלא, פלא פלום, הוא למד שרבי יהודה אומר חנן רק במין במינו. במין בינו מינו הוא לא אומר חנן, כן? במין בינו מינו הוא לא אומר חנן. מה הוא יעשה במסע בחלב? מסע בחלב זה מין בינו מינו, לא? וזה המקור של חנן. אז מה זה היה להגיד? אתה רואה שלפי רבי יהודה זה נקרא מין במינו. למה זה נקרא מין במינו? בשתי סיבות. סיבה אחת שהבן נון ב' שם הר"ן אומר שהחילוק בדינים הוא יותר חזק, זאת אומרת השוויון בדינים הוא יותר חזק מהשוויון במציאות לפי רבי יהודה. אז בגלל שהבשר זה אתר. והחלב הוא יתר. אז זה מין במין, אפילו הם שונים במציאות. אבל הוא הולך אחרי המין ולא אחרי. למה ביונטף זה מותר? במה? מין בשני מינו, ביונטף, אנחנו כן סוברים שמין במינו יעשו, עדיין מין בשני מינו מותר. שניהם יתר. ביונטף? בדור שיש למתירת. מה שיש למתירת, אסור. בדור שיש למתירת משהו, בכל זאת מין בשני מינו, אם מותר. נכון? לא, הוא אומר שלא, הוא אומר שלא, הוא אומר ששם, בגלל, כן, הוא אומר את זה. הרן מסביר, למה? הרן אומר שאם זה עיסה, ומלח, ומים, שאפילו אם זה מין בינו מינו, בגלל שהם מסתרפים לאותו דין, לאותו מטרה, זה נקרא מין במינו, וזה לא בטל. ככה הוא אומר. תסתכל, תגיד לדומה. רבי נדום, פה. הוא אומר, בסדר, וגם יש עוד, בכל מקום זה היתר ואיתר.
אז הייתם הייתם, וגם, גם אפשר להגיד עוד צפרה, בגלל ש... זה רק לפי רמות עכשיו. כן, כן, הוא אומר לפי רמות, אבל אפשר גם להגיד... רבי יהודה ודאי, הוא אומר בפירוש של רבי יהודה. אז אפשר להגיד הפוך, אפשר להגיד שרבי יהודה, בגלל שהם שתיהם, הם משתתפים לאותו מטרה, לבנות איסור. אבל אין אצלו מושג של איסור, הוא לא מסתכל על איסור, אם זה כל הדין של מין ומין הוא... אני מסכים, אני אומר, בגלל שהם משתתפים, האיסור והיתר, זה לא מין בין או מין, אני מסכים איתך. אבל אני אומר, הפוך. אני אומר, אם שתי מין בין או מינו, והיחס שלהם, הם משתלבים כדי לייצר שם איסו אחד, זה מספיק כדי לתת דין מין במינו. זאת אומרת שהיסוד דין של מין במינו, הוא דין שהיתר הוא מסתרף לאיסור להפעיל את האיסורים. היתר, אני רוצה להגיד לפשוט ככה, שבמין במינו הוא לא היתר, הוא לא כלי כדי לבוא לאיסור. זה גם לא דין של היפור, שהיתר נאפר לאיסור. זה לא גם דין בעין, זה לא דין בעין. זה דין, כמו שקצת אמרנו אז, בחנן, שהאיסור, היתר משתתף עם האיסור לתת את השיעור דין של האיסור. זה דין שיעור, זה דין נפח. היתר משתתף עם האיסור, כדי לתת את הנפח, את הדין הנפח של האיסור, זה שיעור. זה דין שיעור באיסור. זאת אומרת, הסיבה זה האיסור נשאר את האיסור. לא הייתה. אלא למה אני צריך 60 נגד גם נגד הייתה? בגלל שהייתה משתתף עם האיסור לתת את המידות של האיסור. איך אפשר ללמוד את זה מדם הפר? איך הוא נותן מידה? איך אפשר ללמוד כזה דבר מדם הפר אדם עשיר? איסור נמצא. אבל איך הוא נותן את האיסור? אז מה זה? אני אומר מדם הפר, אדם שעיר, שאתה רואה שאין ביטול, אין ביטול. כן, אבל לא. אין ביטול, אחרי שאין ביטול, מה קורה? זה יודע שאתה אומר דבר שאין ביטול. אבל עכשיו, אני בשלב הבא, אחרי שאין ביטול, מה קורה? אז אפשר להגיד, בוא, אין בעלי בעליכות, או שאני שווה אין. אבל ראינו שאני הרבה קושות לזה. זה כבר שאלה בסבור, אני לא לומד את הספרה הזה מפעם. מדם פר ודם שעיר אני אומר שאין ביטול. אחרי שאין ביטול, מה קורה? מה קורה? אז אחרי שאין ביטול, מה קורה? אז אני רוצה להגיד ככה, שמה שקורה, בגלל זה גם הרב נותר, מה שאני עוד מאוהב יפה יפה, ואני נותר שאתה לתת דם. זאת אומרת, קודם כל צריך להיות אחד. יש גם הרשב"א, אני רוצה להגיד היסוד, שבאמת הוא יסוד לכולם, גם למי שלא אומר חנן, אלא שמה עושים היסוד? הרשב"א מביא רבנו אפרים, מה הוא יעשה עם הגמרא שלנו? הוא אומר משהו, ותראה את בניין אחר. ומה שאמר רבא סלק את מינו כמי שאינו, אינו נמי אם קודם שנתם תם, נבלה וחצירות. יש לבטל ברוטב הנבלה. מה שאין, אבל פה חסר, אבל אין לומר סלק עם מינו כמי שאינו, שהרי נבלה במינו, ואי אפשר לבטל ברוטב שאינו מינו. אוי ומורב מינו במינו, אינו יכול לבטלו. בגלל זה שיעור רוטב לבטלו כל החצירות. מה קורה פה? טוב, זה פועל? הרשב"א אומר חידוש נפלא ברבי יהודה אפרים. הוא אומר משהו, הוא אומר ככה, שאם יש לי פה מינו ורוטב ועוד מינו, אם לפעמים האינו מינו תפס את המינו לפני שהמינו פלט במינו השני, מינו של האיסור, אז זה מותר, אומרים סלק. אבל אם המינו כבר הלך במינו השני, אי אפשר להגיד סלק. אפילו אם אתה לא אומר חנן. לא אומרים על חנן, אז צריך עכשיו 120 לבטלו. למה? הוא אומר, בגלל שיש במינו היתר, מינו של האיסור, זה מעכב להגיד סלק. וצריך לבטלו. מה הקשר? מה הקשר? למה בגלל שיש פליטה של המינו האיסור למינו היתר, זה מונע להגיד סלק? עד כדי כך שצריך עכשיו לבטלו, ואי אפשר לבטל אותו. משמע שפה כולם מסכימים מהיסוד, אפילו רבי אפרים. שמין במינו לפי רבי יהודה זה עושה חתיכת אחד. אבל למה אחד? שזה נותן לו את השיעור. אפילו בלי להגיד חנן. גם בלי להגיד חנן. למה הצטרפו אז כנגד הכל? מה? זה מה שהוא בא לפרשן. הוא בא לתאמת את זה בדיוק. הוא אומר ככה. זה לא משום טעם חתיכה לעשות נבלה, זה לא בגלל חנן, אלא בשביל טעם הנבלה שאי אפשר לבטלו במינו, אין לומר סלק את מינו כמי שאינו אוהל ומעורב בו.
אז... לא, בגלל שעכשיו אתה צריך לבטל שתיהם. למה? הוא גם בלוע במינות. הוא גם נעשה. הוא נעשה. אבל למה כנגד כל אחד יקרה? הוא נעשה כי בגלל שאתה לא יכול להגיד צלם. אז עכשיו אתה צריך לבטל את שתיהם. אתה צריך לבטל את שתיהם, אין לך מהמסכים. אבל כל אחד יקרה לא יכול להיסור. לא, אני לא יודע איפה להיסור. אז למה צריך לבטל גם כנגד כולם? בגלל שבגלל שמעורב, אז זה מה שאני אומרים. בגלל שמעורב מינוי, זה נעשה חציפה אחד לגבי שיעור. חנן זה רק, חנן זה משהו אחר, שחנן צריך עכשיו כל הזמן שישים נגדו, לא שלא אומרים סלק. נגיד שאחר כך, נגיד זה נופל בינו מינו, רק שישים צריך. אבל אתה לא יכול להגיד סלק. זאת אומרת, הייחוד הזה, שמין במינו, הוא יש לו דינים. הוא יכול לעשות דין אחד שלא אומרים סלק. הוא יכול לעשות דין אחד שאומרים חנן. הוא יכול לעשות כל מיני דינים. אבל זה דין יסוד אחד. אנחנו אומרים שהדין לדין ברבי יהודו, שההיתר לא נאפה על איסור כחפצה דאיסור, עד כדי כך שתקבל מלכו יוצאים אתה אוכל כזי, כמו שהפלסי אולי רוצה לומר לפי רבי שלמה כהן. לא, ההיתר נשאר היתר, והאיסור נשאר איסור. אלא שבמין במינו, בגלל שזה נהיה אחד, אז האחד הזה גורם שהשיוך של האיסור הוא כמו השיוך של האיתר. וזה דין חנן, זה גוף הדין חנן. אז לפי זה הכל מתורת. למה? קודם כל מבינים את הקשר האדוק, לפי הרי, כל זה לפי הרי. האדוק בין מין במינו וחנן. בגלל שזה מין במינו, בגלל שזה מעורב, בגלל שזה אחד, אז אומרים שהאיתר תופס את מידת, זאת אומרת שהאיסור תופס את מידתו כהיתר. אבל צריך קודם כל שיש אחד, כמו הרשב"א אומר שהאחד גורם, המין במינו גורם שלא אומרים סלק, אז המין במינו גורם שאומרים חנן, אם לא, בלי זה אין צמא להגן, בגלל שאין דין היפוך, אין דין היפוך. היפוך זה רק לפי רבי עקיבא, כמו שהרייבב עצמו מקשה ואומר. יש גם סתירה ברייבב, לפי הזה זה גם מתועד. אז זה צירוץ אחד. צירוץ שני אמרנו לפי הרידבו. מה קורה שאם זה מין במינו, אם זה בעין, זה בעין. אבל פה אנחנו אומרים, זה לא מספיק שזה בעין. צריך להיות שזה אחד, שזה נהיה אחד. אז זה הפשט בשח, אני חושב. הפשט העמוק בשח. הוא אומר שכלפי האחרים זה כמו מין בעין או מינו. מה זאת אומרת זה כמו מינו? הכל מינו פה. אלא בגלל שהמיעוט הזה יוצא עם עוד דבר, זה מרובה במין אתר ואתר ואיסור, אז זה מפקיע את השם של אחד. שהוא התנאי כדי לייצר חנן, ואין פה חנן, בגלל שאין, בגלל שיש פה, אין פה אחד, יש פה שתיים. אבל המין איסור קיים פה? הוא לא, אין כזה, עוד פעם. אתה חוזר לספרה שהוא קיים בגלל שהוא לא רואה, אנחנו אומרים שזה לא אפשר. האיסור קיים לא יצטרך 60 מיליון. שהשתיים האלה יהיו אחד. שהשתיים האלה יהיו אחד. אבל המין, לא רואים מין במין או לא, בגלל שלפי הפשט הזה מין במין לא רואים. וחנן ברבי יהודה זה אותו דבר. אז לא אומרים מין במינו, לא בטל, בזמן שהמינו מגיע מעורבב עם תם עתר. למה? בגלל שעכשיו האיסור והיתר לא יכול להיות אחד. אז הם לא יכולים להיות אחד בגלל שהוא מעורבב בשתי דברים. בגלל שהדינים שלהם שונים. מה? בגלל שינוי הדינים, זה נהיה שתי דברים. כן, לא בגלל שינוי הדינים והדינים. בגלל שעכשיו אי אפשר, זה מפחייה בייחוד של האיסור להיתר כדי לגרום חנן. זה מפריע לאיכות. אז זה אופסה, זה הפשט בריתו, וזה הפשט, אני חושב, העמוק בשעה. אז כל חנן, זה האיסור והיתר מעורבים, וזה איסור וזה יתר. לא, אבל זה הפגישה הראשונה. אם בפגישה הראשונה יש לך, לפי תוספות, תם, גם לפי הגמורה, צריך קודם כל עירוב גדול. אם יש עירוב גדול, אז זה כן. אם אין עירוב גדול, זה לא נקרא אחד. אבל אחרי שזה אחד, זה נקרא חנן. ובפגישה השנייה זה כבר לא ככה. כן. אז לפי זה גם מתורת הפגישה הזאת. עכשיו, לפי הרב חיים זה אולי, זה גם מתרץ, אני אסיים עם זה. יש סתירה ברבל. אם מדייקים טוב ברבל, אין סתירה שום, אין שום סתירה. ובדרך כלל הוא אומר, לגבי הבשר, אני חושב שמה שהוא אומר שצריך לבטל את הבשר, זה דווקא את הבשר, ברוב, לא בשישים. ומה שאומר שישים זה התחלה, זאת אומרת הכל יהיה במידות, שאם זה, אם בחלב אז הוא נהיה חנן כלפי אחרים, אז ודאי צריך שישים. הבשר תלוי, אם זה הבשר בעצמה נגד בשר, זה מין במינו, זה לא בטל, לפי רבי יהודה.
אבל לפי רבנן זה היה הגרוב כדי לראות, אתם תסתכלו בפנים, זה ממש מטורץ. לפי היסוד הזה אפשר לתאר את זה, אני חושב כל הסוף. כל טוב, זה יסתכל. Thank you.